ממש לא גבוהה יותר ממני. אני כן, תסתכל. רואה? גבוהה יותר, גבוהה יותר. זה לא נקרא להיות גבוה יותר, זה נקרא לקפוץ. תעמדי רגע אחד בלי לזוז. את רואה? אנחנו בדיוק באותו הגובה. טוב אולי, תנו לי 1, תנו לי 2, תנו לי 3, 4, 5. אנחנו מספרים כאן לחש. אני לא יודעת שאת השאר 5. תנו לי 6, תנו לי 7, תנו לי 8, 9, 10. תספרו אתם ותבינו את המסר. כשאני אשיר את השיר הזה הוא יהיה ארוך יותר בשבילך. לא. אני יכולה לשיר בלי להפסיק. טוב, מתחילים מעכשיו. לה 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 תראו, יש לנו קריאה, חברים. בואו נזוז. קיבלנו קריאה לעזרה מאחד הסוכנים. כאן סוכנת 16. אני חושבת שגיליתי כאן בעיה קטנה. בסדר, תספרי לנו מהי. ראיתי שלילד אחד יש בעיות בעיפרון שלו. רגע אחד, אני מעלה את התמונה על המסך. אתם רואים? מוזר מאוד. אל תדאגי, אנחנו כבר נגיע לשם. יופי, אז מה בדיוק הבעיה? לא הבנתי מה לא בסדר בעיפרון הארוך הזה. אבל למה הוא נעשה יותר ויותר ארוך? אני לא יודעת. אנחנו חייבים לדעת מה השתבש כדי להחזיר את המצב לקדמותו. אני לא יכולה להחזיר את המצב למה שהיה. את לא ספרה גדולה מספיק כדי לצאת לשם לבדך. תגיד לי, מה איתך 4? אני לא בטוח. אז אני אפעיל את הסורק עם 4 יוצא למשימה. נו טוב. היי, יש כאן בעיה קטנה, אז מה עכשיו עושים? מי יצא לפתור אותה, את מי לשם שולחים? יש כאן בעיה, אבל לא להתייאש. מי יצא לשם עכשיו? מספר 4. כן. אתה בטוח לגמרי שאתה מוכן? כן. זיי! 3, את צריכה לבדוק קודם שהכל בסדר ומוכן לשיגור. נכון. הכל בסדר. בואו נזוז. שאני יכולתי לעשות את זה. 3, את צריכה למצוא ל4 במקום שבו הוא יוכל לנחות. נכון. אני לא מצליחה למצוא 4. אני אקרא לסוכנת 16. סוכנת 16 כאן. מהר, תגרמי לילד לכתוב את הספרה 4. אבל למה? אנחנו זקוקים למספר חירום כדי שמספר 4 יוכל לנחות. הכוח של 4 עוד מעט נגמר. העיפרון נעשה יותר ארוך. קשה מאוד לכתוב ככה. הוא חייב לכתוב את הספרה 4. נו קדימה, הוא חייב לעשות את זה. הוא עושה את זה. יש לנו מספר 4 כדי שתוכל לנחות עליו. אתה מבין למה העיפרון לא מפסיק לצמוח? לא. קורא לכל הסוכנים לעזרה. סוכן 28 כאן. אתה חייב להבין לעומק מה מתרחש שם. תגלה מה בדיוק גרם לעיפרון להתארך בצורה כזו. סוכנת 53. תבדוק טוב 4. לבדוק טוב. בסדר, אין בעיה. תראו, זאת הפרשה. הפרשה? אבל זו לא סתם הפרשה. זו טיפת הפרשה מבועת הבעיות. אני מעלה תמונה על המסך. יריקה תלמד הבעיות, ממקדם זה יכול להיות בעיה מאיזה
הבעיות, בפעולה זאת תחבולה, יש בעיה. זאת בוודאי שוב בועת הבעיות הזאת. תראו, הנה היא. היא ממשיכה לראות בעיות. לאן ההפרשה הזאת נולדה? הפרשה בעייתית על המגן לשטיפת רצפות. טוב, אני בדרך לשם. בועת הבעיות נמצאת שם למעלה. או לא, היא גורמת למגב לשטיפת רצפות להתארך עוד יותר. אוי, מה נעשה? המקל הזה עלול להתארך ולהתארך בלי סוף ולגרום נזקים. ואף של מישהו עלול להתארך פתאום. או שהפרה הרוקדת עלולה להתארך פתאום. או שהאופניים עלולים להתארך פתאום. או להפוך גבוהים יותר ויותר. אנחנו חייבים לעצור את הבועה הבעייתית הזאת. אני חושב שיצטרך כאן עזרה. קדימה, תפעילו את מכונת משחק המוחות. אני יכולה לעשות את זה, הנה, תראו אותי. משחק מוחות, רצו כולכם יחדיו כוחות, נחשוב עכשיו כולם יחדיו, ניתן הכל משחק מוחות. מתכוננים לפעולה, משחק המוחות. צריך לגרום לעברות להפוך קצר יותר. כן, אני מבינה. קצר יותר, קצר יותר. להשקיע הרבה מאמץ במשחק המוחות. קצר יותר, קצר יותר, קצר יותר, קצר יותר. שולח משחק מוחות. כן, קצר יותר, קצר יותר. כן, כל עשיתי את זה. עכשיו תחבץ את בועת הבעיות. קצר יותר, קצר יותר. קצר יותר, קצר יותר, קצר יותר. תחבר אל הבועה. יואו, זה ממש קצר. זהו זה. אנחנו מחזירים אותך הביתה, 4. יופי, אני אשמח מאוד לחזור. השטח פנוי לנחיתה. 1, 2, 3, 4. כל הכבוד לך, 4. הצלחת לפתור את כל הבעיות. כן? תראה. העיפרון מתארך יותר ויותר. מזל שהוא כתב את הספרה 4 כדי שתוכל לנחות עליה. הנה אני. בועת הבעיות הייתה אשמה בכל. כן, הבועה הזאת תמיד גורמת בעיות. וכולנו היינו חייבים לעבוד קשה מאוד. ועדיין היו לנו הרבה מאוד בעיות. ומשחק המוחות עזר לנו לפתור אותה.
ולפתור את עניין בועת הבעיות. כן! פתר את הבעיה, ותודה לכל מי שעזר לנו. אני חושבת שעזרתי קצת יותר מדי, והכל חזר שוב להיות כפי שהיה קודם. אתם בטוחים שהכל חזר להיות כפי שהיה קודם? כן, תראה. אתה רואה? עכשיו העיפרון בדיוק באותו אורך של העפרונות האחרים. והמגב לשטיפת רצפות? אנחנו בטוחים שהוא חזר לגודל הרגיל שלו? כן, תראה, אנחנו רואים כאן תאומים של שני מגבי שטיפה זהים. בדיוק באותו אורך, הכל חזר למצב הרגיל שלו. התאומים האלה בדיוק באותו גובה. בדיוק כמוך וכמוני, וזה ללא ספק משהו שדורש שיר. לה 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 אוי לא! לה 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 לה. אתם יכולים לגלות שני דברים שהם בדיוק באותו גובה, או שני דברים שהם בדיוק באותו אורך? אם אתם יכולים, תספרו את זה למספרים.